שואלים כאן, האם אכפת לאלוקים מה אני עושה? האם הוא מעניש אותי? שאלה מאוד מאוד חשובה לדעתי. שוב, יש תשובות שונות. אני נותן נקודה אחת למחשבה. הרבה אנשים, אני שמתי לב שהדתלשים, אנשים שזורקים את הכיפה בכעס, הרי פעמים זה מגיע מאיזושהי אכזבה. אנשים שבעצם ציפו מאלוקים. יש לי משפט מפתח חשוב מאוד. אלוקים לא עובד אצלנו. אלוקים גם לא עושה שום דבר בהקשר אלינו. הדברים פה לדעתי קורים באופן אוטומטי, באופן עצמאי. זה לא שאלוקים עכשיו שמרתי שבת, איזה יופי הוא שמח. חיללתי משהו עצבני וכועס, מעניש אותי. לא נכון. שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. זאת אומרת, עשיתי משהו טוב, יהיה לי טוב. בעולם הזה, בעולם הבא, לא יודע לחשב מהו הטוב, איך זה עובד. בהזדמנות אחרת. אבל צריך לדעת, אלוקים לא קשור לעניין. אלוקים ברא את העולם עם החוקיות שלו. אנחנו צריכים להתנהל בתוך החוקיות הזו. יש חוקיות פה לטבע, כדאי ללכת לפי החוקיות של הטבע. אדם שקופץ מהגג, מה אתה מצפה? שברת את הרגל, כי יש פה גובה כזה, אז אתה שובר את הרגל, כי זה מה שקורה מגובה כזה. יש פה חוקים לטבע, חוקי הגרביטציה. אותו דבר בהרבה מאוד דברים. אתה יהודי, אכלת משהו לא כשר, מה אתה מצפה? מה אתה מצפה? זה הטבע, ככה עובדת החוקיות של הטבע. כך אנחנו מאמינים, אלוקים לא מעניש ולא שום דבר. זה הכל, אני אומר שוב, הוא לא עובד אצלי, זה הכל החוקיות של הטבע שעובדת בצורה ברורה.